לא להר הבית, חס ושלום. לא יראה ולא ימצא, אסור להיכנס להר הבית. כל הרבנים שאומרים שמותר להיכנס, הם מחטיאים את הרבים. חד וחלק אני אומר את זה. מחטיאים את הרבנים, הרבנים האלו. בגללם אנשים מחוץ לארץ באים, ורואים שאנשים נכנסים עם כיפות, לא משנה, לבן או לא לבן, נכנסים בתוך הר הבית, אז מותר, יתירו פירושים דבר הזה. ואז הם נכנסים לפני ולפנים, בלי מקווה, בלי שום דבר. לפעם פגשתי את אחד הרבנים הגדולים שלהם, שמסתמכים עליו. אמרתי, איך אתה מטריד להיכנס להר הבית? אחי להגיד לי, לראות שזה ריבונות שלנו, ריבונות, אמרת ריבונות. אמרתי לרב קוק, הרב הראשי שאתם הולכים בעקבותיו, הוא כתב את זה בספר שלו. הוא התייחס לבעיה הזו, שלא להראות ריבונות, ריבונות, וכותב לו שזה נעבור על איסור כרת. שזה נעבור על איסור כרת, גם מכשירים את הרבים. כלה באה לשם על הר הבית, ביום החתונה שלה. באה עם כל השושבינים, כל הילדות, כל המסמלות כלה באות, באה הצלם, הצלמת, באים שם נכנסים, הם טבלו במקווה, כל אלו, הם נכנסים בגבול הנכון, יודעים מהגבולות, נכנסים לפני ולפנים. אנשים דתיים, מסורתיים, נכנסים לפני ולפנים. מי גורם את זה להם? אלו שאמרו שזה מותר, מותרים לכם, אלו שמקלו יגיד לא, אלו יגמרו לדברים האלו. אחרי הדבר הזה אסור. טוב, אמרתי על הכל.